נגיד תודה רבה לשר לשעבר אופיר פז פינס, ונאמר שיחליף אותך כאן ראש תנועה לאיכות השלטון אליעד שרגא, עורך הדין אליעד שרגא. רויטל, או שאולי נתחיל איתך בעצם, אמיר, לגבי פסקת ההתגברות, אתה תומך בהצעה מורחבת או גרסה יותר מרוככת שלה? אני אסביר, יש ויכוח והוא מתקיים לדעתי בין כל הנוכחים בשולחן באשר ליחס שצריך להיות בין הרשות השופטת לבין הרשויות האחרות. בוודאי אי אפשר לבטל את הרשות השופטת או לקבוע שהיא תהיה נחותה למרות שלא יושבים בה נבחרי ציבור, ובדמוקרטיה יש משקל רב לנבחרי ציבור, אבל היא גם לא יכולה להיות עליונה ולרמוס את האחרות. אני חושב שבשנים האחרונות, או בכל אופן, מאז בוודאי חוקי היסוד, אבל אפילו מאז תחילת כהונתו של אהרון ברק כשופט, עוד לא כנשיא, כשופט בית המשפט העליון, חלה איזושהי הידרדרות ביחס שבין הרשות השופטת לרשויות האחרות, שהביאה לפסילתם של כ-20 דברי חקיקה של הכנסת, ולמי יודע כמה החלטות של הרשות המבצעת, כולל בנושאים ביטחוניים, כולל החלטות שגם גבו מחיר של חיי אדם. למרות אבל שהפסקה המורחבת היא זו שאתה תומך בה, היא מבקשת אולי לבטל לחלוטין את האפשרות של בית המשפט העליון. אני עוד לא אמרתי באיזו גרסה אני תומך, אני חושב שהגרסות עדיין לא נידונו בכנסת בכלל, הם צריכים להיות מובאות לשולחן קודם, שולחן לדון בהם בעיתונות בחסרונות ולעשות את זה בצורה מעמיקה ולא בצורה שטחית, אבל אני בהחלט חושב שהדברים שאמר אהרון ברק ב-1979 בפסק דין מזרחי, לא בנק מזרחי הידוע והמפורסם, אלא פסק דין פלילי, הוא פלילי, הוא אמר מילותיו של החוק אינם מבצרים שיש לחובשם באמצעות מילונים, אלא עטיפה לרעיון חי המשתנה על פי נסיבות הזמן והמקום. או במילים אחרות, גם משפטן בנושא לכל, או במילים אחרות, החוק פחות משנה. אנחנו, בית המשפט, האדם הנאור אם תרצו, אנחנו נחליט, ולא כל האמסלמים והביטנים והאוחנות. ואתה יוצא נגד זה, ממסע. בוודאי שאני יוצא נגד זה, אני יוצא נגד זה. אני חושב שבסופו של דבר, הרשות המחוקקת היא הדמוקרטיה בהתגלמותה. יושבים בנבחרי הציבור, שהציבור בחר מאופוזיציה ומהקואליציה. אבל שיעור ראשון בדמוקרטיה זה שצריך מערכת לאיזונים ובלמים. איזונים, יפה, מה שיש לנו זה... אז אם מבטלים לחלוטין את בג"ץ, על המערכת שלנו כפי שהיא, מכיוון שהמערכת שלנו אנחנו רואים הרבה מאוד בלמים, אבל מעט מאוד איזונים. למעשה בית המשפט העליון הפך לפוסק מחליט הרבה מעבר למה שהמערכת של איזונים ובלמים בדמוקרטיה מתוקנת אמורה להיות. ראי ערך אנגליה למשל, שם כן יש פסקת התגברות. המודל הבריטי, מה שנקרא. המודל הבריטי. אוקיי, רויטל. יש לנו כן עוד משפטים. רויטל, לא מדינה אנטי דמוקרטית או לא דמוקרטית. בוא נדבר בשבריר שנייה על המודל. בית המשפט העליון מגן על זכויות אדם. לצורך העניין על הקהילה ההומו-לסבית. אני לא רואה... כל מעשה חשוב ביותר, המעשה החשוב ביותר בהקשר על האדם, זה דווקא מעשה חקיקה וזה ביטול ב-1988. אני מתוך 18 מעשי החקיקה שבוטלו, אני אחראי על שניים, כן? על חוק טל וחוק שקד. שני חוקים, אתה דיברת על דם, שני חוקים שביטלו אפליה בין דם לדם. יש אנשים שמשרתים כאן את המדינה ויש אנשים שלא משרתים כאן את המדינה. אלמלא בג"ץ, המצב הזה היה נמשך לנצח. ולכן, אמיר, אתה הראשון שהיית צריך לעמוד לימין בג"ץ. ממש לא, למה? תפסיק להכניס למסגרות קודם כל, דבר ראשון. אתה יודע... אל תכניס למסגרות. אני אכניס אותך למסגרות. אני מדבר על העיקרון. האם כל הדברים הנפלאים האלה שמדבר עליהם, צריכה לעשות הרשות המחוקקת או הרשות השופטת? עכשיו, אני לא אצא בעד או נגד העיקרון שלי, שאני חושב שהרשות המחוקקת צריכה לעשות את זה בגלל שההחלטה הייתה טובה. ואני לא אצא נגד בגלל שהיא לא הייתה טובה. דבר על העיקרון. בסוף מה שאמרה לך רויטל, וכמו שאמרה ימית, יש פה מערכת של בלמים ואיזונים, הצ'קים... אתה רוצה לתת לך דוגמאות להחלטות? זה לומדים בשנה א' משפטים, אמיר. הרשות המבצעת לא יכולה לעשות מה שהיא רוצה. ומי שולט בפקולטות במשפטים? בטח לא כשהיא מטלטלת את הכנסת ועושה בה כמו שהיא רוצה. לפחות בית המשפט...
המשפט העליון בסופו של יום, תראה מי אתה מתמחה העליון בדבריך ביחסים שבין כאן. אמיר, זה דיון ראוי, אמיר, זה לא הדיון שאנחנו מדברים בו עכשיו. תראה, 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 ששולה דמוקרטיה, ששומר זאת דמוקרטיה, ממש לא זאת הדמוקרטיה, למדנו בפקולטות למשפטים. הדמוקרטיה היא לא כשביבי רוצה לבטל משהו, הוא לוקח ומדינת ישראל, אתה מכניס את עצמך לוויכוח הפוליטי, באת לוקח מקצוען, אתה אומר ביבי, למה? הוויכוח על מקומו של בית המשפט, כי בסופו של ביבי, כמו שהוא היה יודע, רגע, ביבי שם את פסקת ההתגשרות. תראו, בפקולטות למשפטים באמת לומדים שדמוקרטיה זה הכל חוץ משלטון העם, זה זכויות האדם ודברים יפים שליד מדבר עליהם. דמוקרטיה אמיתית. אבל רגע, אבל בכל זאת, מה קורה עם רצונו של העם? אני לא אומר שרצונו של העם צריך לרמוס כל דבר אחר, ודאי שלא. רגע, שנייה. על זה אני מדבר. רצונו של העם, כפי שהוא בא לידי ביטוי, רצונו של העם, כפי שהוא בא לידי ביטוי במה שמתחולל ברשות המחוקקת. לא, לא, ברשות המחוקקת. את רוצה דוגמה, תן לי לתת לך דוגמה. לא, לא, אביטל, תפסיק להתפרץ. ההתנתקות. בית המשפט העליון נתן החלטה לא להרוס בתים שהיו ליד ציר כיסופים, כי זכויות אדם וכו וכו וכו. של פלסטינים. כן, כן, ודאי, כן. ברור, אני מדבר ברצועת עזה. משפחת חתואל, טלי חתואל וארבע בנותיה הגיעו לציר הזה ונרצחו וחוסלו בחסות אותם בתים שבגץ הורה לא להרוס. אתה יודע מה עשה הצבא אחר כך? הרמטכ"ל בוגי יעלון הגיע לשטח והורה בניגוד להחלטת בגץ להרוס את הבתים הללו. בגץ אגב בדיעבד נתן לך הכשר, אבל אילו הצבא היה מבצע את ההרס המוצדק הזה, כאלה בתים שגם לא נבנו בהתאם לחוק, אז אולי היו ניצלים חיי אדם. החלטות בעניינים ביטחוניים, בגץ לא תמיד תרד. אני רוצה לשאול אותך שאלה, נגיד ויש את חוק המרכולים שבשבילי באופן אישי הוא מפריע מאוד לחיים שלי, אבל אתם בתוך הסכמים קואליציונים שאתם צריכים, הסופר הקרוב לביתך נסגר, אז מה המשמעות של החוקק חוקים? אז איך אתה, יש לכם הסכמים קואליציוניים שלכם, איך אתה יכול באמת לדאוג לרצון העם שלי? גם אם בחרתי מבין מצביעי הליכוד 80% להערכתי, זה לא סקר, אבל להערכתי מתנגדים לחוק המרכולים, כולל עבדך הנאמן. כולל עבדך הנאמן. רגע, כולל עבדך הנאמן. אבל קודם כל אני לא חושב שבית המשפט העליון יפסול את החוק הזה, זה הדבר הראשון. הוא לא יולדד להערכתי, הוא לא יפסול את החוק. אבל אם היית שואלת את מצביעי הליכוד, רויטל, אבל דיברת כל כך באריכות, רגע. אבל תקשיב מה אתה אומר. אם היית שואלת את מצביעי הליכוד, האם אתם בעד חוק המרכולים, יגידו לך לא, אבל האם אתם בעד פירוק הקואליציה על הרקע הזה, יגידו לך אותם 80%, לא. מילה של רויטל, אני רוצה לומר מילה, יש לך מכאן לעזה. כן, אני מכאן עושה לסדרות, יש לי רעיון עם חברת הפקה אמריקאית שעושה רעיון על ישראל ועל המכון למנהיגות בראשות איקי אילנר וכולי, ומשם אנחנו הולכים להפגנה, הפגנת תמיכה מימין ומשמאל, חוץ מחלקים מטורללים מאוד שקוראים לחיילי צהל טרוריסטים. אני חושב שצריכה להיות שם נוכחות מרשימה מכל הקשת הפוליטית. איפה הפגנה? הפגנת תמיכה בחיילי צהל, נפגשים ב-10:30 ביד מרדכי, משם יוצאים לסיור בעוטף עזה, וכמובן קוראים לחבק ולאהוב כמו שאנחנו אוהבים את חיילי צהל. אלדד במוצ"ש חוזרים להפגין. אנחנו ממשיכים להפגין, אנחנו מפגינים השבוע בצעדה ענקית באבן גבירול, אנחנו יוצאים מהבימה ב-8:30 נגד החרבת בגד, זה לא פסקת הגבלות, התגברות, כל המילים המצחיקות האלה, מה שנתניהו מנסה לעשות בדיוק מה שהוא עשה במסעות, הוא מנסה לפרק כל דבר שמחבר פה את הביחד הזה, כדי להפוך את זה ממדינת ישראל למדינת נתניהו, ואתה תתבייש על הימים שאתה תמכת בעמדה שקובעת. אני חי במדינת ישראל. אני חי במדינת ישראל. אתה חושב שהבג"ץ מחבר את העם? אני חי במדינת ישראל. אתה לא רואה את התגובות? אני לא רואה את התגובות. ואם אתה תלך למערכת בחירות על הרחבת בג"ץ, אתה תפסיד, כי רוב הציבור בעד השארת בג"ץ בדיוק...